אז גם אני חנה לקורד מבלי מה מתמידי. כה דילה דילה אני. דיני נהיה נהיה כאודה אפרי פו. בלו דיו נהיה. כה סקה אודה. בקליו צ'מיני ודה נהיה. בקה קליו נהיה. בסקה. סוניה צ'נה מונה. אבל נהיה מיצ'ו מה. נהיה מילה יקפה נהיה. אה ידי מתמידי. נגיד בנו ממה. ממובן נהיה. בקה. Prick or mono. But by the hello queer with a hello, let's say Niagoma, with any Bellabula toyma with a book of which head of one bacama, poo on a hood any terminus you quarter mono. Can you tell ya, dear Keith? I need to have it on here.